היה לי היום בעבודה? את לא תאמין אם אני אספר לך איזה יום היה לי בעבודה. איזה יום. איזה יום. יאללה, איזה יום היה לי בעבודה. יותר טוב אל תשאלי איזה יום היה לי בעבודה. את לא תאמיני איזה יום היה לי בעבודה. ניסו, מה אמרנו? אמרנו לא מדברים על עבודה. מה לא אמרנו לא מדברים על עבודה? מה אמרנו? אמרנו לא מדברים על עבודה. מה לא אמרנו? צודקת. אמרנו לא מדברים על העבודה, שכחנו מהעבודה, אין עבודה. אמרנו הולכים למסעדה, את ואני שמים את המונית, במסעדה רק את ואני. איזה יום היה לי במונית. ניסו, מה אמרנו? אמרנו לא מדברים על המונית. מה לא אמרנו לא מדברים על המונית? מה אמרנו? אמרנו לא מדברים על המונית. מה לא אמרנו? צודקת. אמרנו יום נשואים, הולכים למסעדה, רק אני ואת. צודקת. ניסו, מה זה המקום הזה? מקום טוב, כל הנהגים מוניות אוכלים פה. זה נראה מקום אחלה. מקום 10. גם אין הרבה אנשים, מקום טוב לאירועים. אני רעבה לאללה. אני רוצה רק משהו קטן. תיקח מתאבנים, אני יודעת מה אני רוצה. זוכרת איך הכרנו? מה זאת אומרת? כמו היום, עמד באלנבי, חיפשת מוני, אני עליתי מרוטשילד, פניתי ימינה באלנבי, ואז ראיתי אותך. ירד גשם, את זוכרת? עמדת עם המעיל הכחול שלך, עם מטריה הכחולה שלך, עם הכובע הכחול שלך. איך שעצרתי, נכנס למונית שלי. אני זוכרת, אני עומדת שמה, מחכה למונית, פתאום מונית ריקה. אני נכנסת, אתה הנהג. ערב טוב 22, ברוכים הבאים. ערב טוב, ברוכים הנמצאים. מי לוקח משהו קר לשתות? איזה עוגות יש להם? איזה עוגות יש לכם? אין לי אף אחד ללימונדה. שלילי, איזה עוגות יש לכם? יש לנו עוגת גבינה, יש לנו פאי תפוחים עם כדור גלידה וניליאן, ויש לנו מרק אגוזים נהדר. המרק עם קצפת? המרק בא עם קצפת? תמתן 22, אני מברר. ניקו! המרק עם קצפת. קצפת? לא. 22, קבל שלילי. אני רוצה רק קפה. אז פעמיים קפה בבקשה. קיבלתי 22, פעמיים קפה. תשאל אותם איפה השירותים פה. שלח לי איפה השירותים פה. גדולים או קטנים? 22. גדולים. 22, אתה לוקח רוורס ואז אתה נכנס לתוך הפרוזדור ליד הבודקה של הגלידות, אתה לוקח מיד ימינה ואז עוד פעם חזק שמאלה, אל תשכח לקחת מפתח. קיבלת? קיבלתי.